אני קופץ רחוק לאורך ולגובה וקנגרו לאומתי זה יונתן קטן אני שומר על חוק ללא מדים וכובע אני סטיב אוסטין כמובן אצלי לכל תרגיל יש פתרון אני תמיד צוחק האחרון סטיב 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 מדלג על ההרים מקפץ על הגבעות סטיב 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 כשאני עושה שרירים צלחות מתעופפות אני כמו כולכם כמעט אולי בערך כי יש בי מנגנון כזה מוכן ומסומן אני מהיר מצבי ומכונית בדרך אני גם שמה וגם כאן העין והיד הן טבעיות אך הקרניים אולטרה סטיביות סטיב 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 מדלג על ההרים מקפץ על הגבעות סטיב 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 שאני עושה שרירים צלחות מתעופפות עושה לך סקנדלים ולא נותן לישון בשקט ובמנוחה אם רק תפנה אליי אם רק זה יוודע לי אני מיד בישראל איתך ולא חשוב לי זמן ומרחבים שמדובר בילדים טובים מדלג על ההרים מקפץ על הגבעות סטיב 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 כשאני עושה שרירים צלחות מתעופפות מתעופפות מתעופפות